מה שלומכם? אז היום אנחנו עושים סרטון והגייסטו ל1,000 צפיות. אני לא בטוח שזה היום הולך להגיע, אבל נמשיך. יאללה, אנחנו בכדורגל ועוד 40 דקות זה הולך להפסיד את זה. טוב, אז יאללה, בוא נתחיל משחק. אנחנו בכדורגל ואנחנו הולכים בינתיים לנסות לנצח. אז התחלנו. אנחנו נגד אנשים די מטורפים, אבל ננצח. אני בנצא לארוכה יותר. לא, אבל הרגות חברים, לא שכחתם, תחשבו לערוץ. בבקשה, חברים תביאו כמה שנים בסרטונים מ-2023. Let's go. I'll show you. I'll show you crazy. עושה גול, אני בטוח. Let's go, ניצחון. לא אני, אתם. איזה ניצחון. אז ניצחנו עכשיו. בוא ניכנס בוא נשחק סולו 3. זה משנה. אני קצת גרוע בסולו. לא שיחקתי 50 ימים בזה. יעשה איזה סרטונים. אבל בוא נחכה עד שזה יפעל. שאם זה יגיע לזה 12 עכשיו, יופי. התחלנו משחק. ואם אתם לא ידעתם, אם אתם רוצים להשיג דברים בחינם, אז תכתבו סופרסל בגוגל ותראה לכם. מיליון דברים שעושים בכסף, אבל זה לא פדיחות שלי, אז... הנה, ראיתי שם. בואו בג'י. הנה יש שם פה. לקחתי. let's go. ליאון הרג שלנו. הליאון שלנו הרג. בום. יצא בום. לא, זה שלי. חשבתי שזה בום. ראיתי כאן מישהו לבוא ממנו. לא, אין כאן לקחת. סבבה אפילו. לא, ליאון לא יש למות. צריכים לשמור עליו. אני כאן מתחבא. לא. לא, אמא, לא. Let's go! Let's go!
This is a souvenir. אוקיי, זכינו ב1,000 קרדיטים. אוקיי, מוכנים בום? אני זוכר בעוד 1,000? או 490, בסדר. וגם קרדיטים לטיריות. שיטת המזל, סבבה? קק, טוק, רפ. אוקיי, לא. טוב, בוא נחליף לעונה. לא בטוח זו חם. אני חושב שנשים בקטנה, נשים קצת נוקאוט. בסדר, אני טוב בנוקאוט, אבל חברים, אתם לא שכחתם. לא, אם אני חושב על מה זה... תוכלו לעבוד ותתנו לייק בשביל... גם תכתבו, תמינה מאלה. וזה הרי אנחנו כלב כזה קטן. זה כאלה חשוב, וזה, תרשמו לו לערוץ בבקשה, חברים, אם אתם לא רשומים לו. אז תרשמו. לא טוב שנעשיד. אבל חברים, תרדף לכם לרשם. אתם חברים טובים שלי. אם אתם צופים לי בסרטונים, אז בבקשה תרשמו דווקא. אוקיי, אני זה מנהי. קרב, יותר קרב. לא. אתה לא. לא אכלתי, אחי. לא אכלתי. אחי, פשוט היה עליי. כל כך הרבה. אוי. let's go. לא נוריד אחד. לא, מפסידים. כדור אחר, מפסידים. דווקא שאנחנו מפסידים, זה הכי גרוע. טוב, הפסדנו איזה בסר חברים. וואו, ויש לנו 9. בואו נפתח, אוקיי. 9. בום. יש לנו עוד אחד. זה מזל טוב. אומרים, אגדי, ויצא אגדי ומיתיק. בום. זה השיטה. לוחצים על זה. לוחצים כאן, לוחצים למטה ולוחצים כאן. עכשיו לוחצים אחרי זה גרוע זה היה. אני תמיד נדיר במיוחד. אחרי זה קצת מעצבן אותי, נדיר במיוחד הזה. טוב, בואו נשים את הכדורגל שלנו. כי אנחנו לא כזה בסדר, אחי. אתם לא יודעים, אם אתם רואים את הסרטונים הקודמים, אז תראו אותם עכשיו. אוקיי. אין לי קליטה שנייה. עכשיו קרב, תיקחו. אני קופץ לכאן. אחי. לא טוב היה. לא. דווקא מיסטר. הנה מה לא בגלל. I'll show you crazy. Better than being in class. I'll show you crazy. Better than being in class.
חוגגים גול, אחי, חוגגים גול! Slytherin students here time to burn some brawlers. אוקיי, אז הם חברים, תדעו, אנחנו לא בקצרות, אבל חמינאי מת, וזה לא היה... I'll show you אם אתם crazy. רוצים אנחנו רוצים להגיע לתחלונים. I'll show you. לא, זה... פרי, יפה אותי! החיות שלי המזיקים, לא. גם הסרטון הזה 12 דקות. ונעצור אותו Slytherin students here רק for שאני you. ננסה לנצח. אוקיי, שזה גול! איזה גול! איזה Winner, גול! punch through. איזה גול! Too many nerds. Slytherin students here for you. חברים, אני עוד כמה דקות יעצור אותי, אנחנו לא... נזכור לי את הכדור, טוב. let's go, חברים! אוקיי, אז נעצור את הסרטון. אני מקווה שתרשמו לערוץ, ואם אתם רוצים אנחנו יכולים היום לעשות, תסתכלו את זה, רק יצא לי שנייה. אוקיי, אז אני רציתי להראות לכם, תסתכלו מי שלח לי הצעות, מישהו 81,000, אז אם אתם רוצים שאני אעשה אותם בחברים, תרפו, תתנו לייק.